החל מגרסת 20B, ניתן להשתמש בבלוקים ייעודיים מהטולבוקס של Deep Learning על מנת לסמלץ ולייצר קוד ממודלים מומנים בסימולינק. למשל, נוכל לתכנן מערכת עקיבה אחרי נתיבים בכביש על ידי יצירת תת מערכת באמצעות בלוקים מבוססי Deep Learning. נוכל למצוא בלוקים ייעודיים בסימולינק לביצוע משימות Deep Learning, כמו למשל בלוק לביצוע הפרדיקציות על ידי שימוש ברשתות נוירונים מאומנות, בלוקים של דטקטורים לזיהוי אובייקטים, בלוקים של ביצוע קלסיפיקציה של תמונות ועוד. המטרה שלנו כאן היא לבצע אינטגרציה של תת המערכת שלנו שמהווה לרכיב ה-AI יחד עם מודל סימולינג גדול יותר שיכול לכלול רכיבים נוספים כמו הדינמיקה של הרכב, הבקר על עקיבת הנתיבים, ביצוע היתוך החיישנים וראיית תלת ממדית, הכל תחת מערכת אחודה אחת. נוכל כמובן גם לבצע וריפיקציה על הביצועים של התכנון הכולל על ידי הרצת סימולציות מערכתיות, וזאת לפני ההטמעה של המוצר. דוגמה נוספת שנוכל לבנות הינה מערכת זיהוי נתיבים ורכבים, כמו שאפשר לראות כאן בסרטון, באמצעות שתי תתי מערכות, האחת נשענת על רשת לזיהוי רכבים באמצעות רשת יולו, והשנייה מבוססת על רשת מאומנת מראש לזיהוי נתיבים. שילוב שתי תתי המערכות האלה תחת מערכת אחת בסימולינק, בנוסף לבלוק להוספת הנוטציות לכל פריים, ייתן לנו בפלט את היכולת לזהות את מיקומם של הרכבים והנתיבים בסרטון, לצד מידת הביטחון שלנו בכל זיהוי, כלומר בכל פריים. נוכל לייצר קוד C, C++, קוד קודה, באופן אוטומטי למטרות הטמעה לדסקטופ או לחומרת אמבדד בסופו של דבר. נוכל גם לשנות בקלות את ההגדרות בפלטפורמת סימולינק, כך שנוכל לנצל את היכולות החומרתיות שברשותנו ולהשתמש ב-GPU כדי להאיץ את זמני הריצה של הסימולציה. מה שאנחנו רואים כעת על המסך זה את הסימולציה רצה. אנחנו רואים כיצד המערכת מצליחה לזהות היטב את הרכבים והנתיבים במהירות קבועה וברמת דיוק מרשימה.